היי חברים, ברוכים הבאים לערוץ. בסרטון הקודם למדנו על תפקידו של הפנטרשן טסטר. היום נלמד מהם השלבים בתהליך הפריצה, על מנת שנוכל לבנות שיטתיות בתהליך העבודה שלנו. כמות הידע שקיימת בתחום הפריצה היא כל כך נרחבת, היער הוא כל כך גדול וסבוך, ויש כל כך הרבה פרטים שיכולים ליצור בלבול, לכן יש חשיבות לאגוד את כל הפרטים האלה לידי כללים או לידי שלבים בתהליך הפריצה. וכאשר נבין את השלבים השונים, ממילא כל פרט חדש שנלמד, נדע לסדר אותו בערוגה המתאימה לו בתוך היער הגדול והמורכב. זה יאפשר לנו להישאר מפוקסים בכל תהליך הלימוד שלנו, להבין בכל רגע נתון אי אחד אנחנו נמצאים בתמונה הכוללת, וזה גם יבטיח לנו שנזכור טוב יותר את החומר הנלמד. ניתן לחלק את הפעולות שאקר מבצע לעשרה שלבים. בשלב הראשון הוא אוסף אינפורמציה על יד התקיפה ממקורות שנגישים לכלל הציבור. זה יכולה להיות אינפורמציה שנמצאת באתר של הארגון, זה יכול להיות הוצאת רשימת עובדים בארגון מפרופיל הלינקדאין שלהם. לינקדאין, מי שלא מכיר, זה רשת חברתית כמו פייסבוק, רק שעולם התוכן שלה מתמקד בתחום הקריירה. לכן ניתן לאתר שם רשימה של עובדים בארגון, כתובת המייל שלהם וכדומה. מתוך האינפורמציה הזאת הוא יכול להמשיך ולחפש עובדים שפרסמו שאלות טכניות בפורומים שונים, כגון איך לשדרג מערכת מגרסה א' לב'. מה שיכול לחשוף אילו תוכנות קיימות בארגון ובאיזה גרסה. אולי נגלה שהווב סרבר של הארגון, כלומר המערכת שחושפת את האתר של הארגון לציבור, היא בגרסה ישנה שקיימות פגיעויות מוכרות שניתן דרכן לפרוץ את השרת. ככל שנאסוף יותר מידע בתחילת הדרך, כך יהיו לנו יותר כלים ואפשרויות בתהליך הפריצה. איסוף המידע יכול להיות באופן פסיבי או באופן אקטיבי. כשאנחנו אומרים איסוף מידע פסיבי, אנחנו מתכוונים שאיסוף המידע מתבצע ללא אינטראקציה ישירה עם המטרה. לעומת זאת, איסוף מידע באופן אקטיבי כן מצריך אינטראקציה עם המטרה, אבל לא באופן חשדני. כלומר שכל אדם אחר היה יכול להתנהג כך בלא כוונה. כגון להיכנס לאתר של הארגון, או להגיע פיזית לארגון ולהסתובב באזורים הציבוריים שלו. בשלב השני, רמת האקטיביות מול המטרה עולה שלב. המטרה בשלב זה לגלות מערכות ושירותים שנמצאים במטרה שלנו על ידי סריקה אגרסיבית יותר ולנסות למפות פגיעויות או בעברית מקצועית vulnerabilityism. בסוף התהליך של השלב השני תהיה בידינו רשימה של נקודות כניסה פוטנציאליות לצורך הפריצה. בשלב השלישי נרצה לנצל את הפגיעויות שאיתנו ולהשיג גישה לא מורשית לשרת. זה יכול להיות על ידי שימוש בקוד פריצה שפורסם באופן ציבורי המאפשר ניצול של פגיעות מסוימת של תוכנה. זה יכול להיות ניצול לוגיקה שקיימת בתוכנה כגון חוסר אימות של קלט המשתמש באתר הארגון. בסוף השלב השלישי השגנו סוף סוף גישה ראשונית לשרת. הגישה הזאת היא בדרך כלל של משתמש מערכת רגיל שההרשעה שלו, כלומר הפעולות שהוא יכול לבצע בשרת הן מוגבלות. מה שמאוד מקשה עלינו להתקדם בתהליך הפריצה. לשם כך נדרש השלב הרביעי, שהוא נקרא שדרוג ההרשאות, או בשפה מקצועית privilege escalation. בשלב זה אנחנו מחפשים בהשראת קונפיגורציות לקויות, או תוכנות עם פגיעויות שיאפשרו להשיג משתמש בעל הרשאות גבוהות יותר, שבמצב האופטימלי זה יהיה משתמש שרות בשרת הלינוקס, או משתמש הסיסטם בשרת Windows, שאלו המשתמשים הכי חזקים במערכת, ובאמצעותם תהיה לנו שליטה מלאה על השרת. כאשר הצלחנו להשיג משתמש חזק, נרצה לשמר לאורך זמן את יכולת החדירה שלנו לשרת. כלומר, במקום שנצטרך לעבור מאפס את כל שלבי הפריצה לטובת החיבור לשרת, נרצה לייצר לנו אפשרות להגיע לאותה נקודה שהגענו אליה עד עתה בדרך מהירה. השלב הזה הוא השלב החמישי, שנקרא בשפה מקצועית Persistence. ישנן המון שיטות וטכניקות לבצע את זה, ועל כך אנחנו נלמד בהמשך. במקביל לשלב החמישי של יצירת פרסיסטנס בשרת, בשלב השישי אנחנו יכולים לנצל את המשתמש החזק שלנו כדי לאסוף מידע פנימי מתוך רשת הארגון, בניגוד לאיסוף המידע שעשינו בתחילת התהליך מחוץ לרשת הארגון. שם כמות המידע שהשגנו הייתה הרבה יותר מוגבלת. כאשר אנחנו אוספים מידע מתוך הרשת הפנימית של הארגון, נוכל לאתר מידע רגיש נוכל ללמוד על הטופולוגיה של הרשת, כלומר לזהות סאבנטס שזוהי חלוקה לוגית לתתי רשתות ולזהות שרתים נוספים פעילים ברשת שיאפשרו לנו לסרוק גם אותם ולחפש שירותי רשת נוספים שלא הייתה לנו אליהם גישה בתחילת הדרך. המידע הזה מאפשר לנו למפות נקודות פריצה פוטנציאליות חדשות ברשת של הארגון. מכאן אנחנו יכולים לעבור לשלב הבא, שהוא השלב השביעי שנקרא LATERAL MOVEMENT. בשלב הזה אנחנו מרחיבים את שטח התקיפה שלנו למחשבים נוספים ברשת הפנימית של הארגון. זה יאפשר לנו להשיג מידע רגיש נוסף, לבצע מעקפי אבטחה שונים ולהגיע למשאבים רגישים נוספים בארגון. כאשר הצלחנו לחדור לשרת נוסף, אנחנו חוזרים שוב לשלבים הקודמים. כלומר, מגדילים את רמת ההרשאות בשרת החדש, אוספים מידע פנימי נוסף ומבצעים שוב לאתר על מובמנט וחוזר חלילה עד כמה שאנחנו מעוניינים להתרחב. בשלב השמיני, אחרי שכבר קיבלנו את ההרשאות החזקות לפעול בשרתים, הפעולות שנבצע תלויות במטרות התקיפה. האקרים בכובע שחור יכולים לגנוב מידע רגיש או להצפין את השרת ולדרוש כופר. לא סתם לעשות נזקים לארגון, אבל אנחנו, בתפקיד של פנטרשן טסטר, נרצה להראות לארגון את הנזק הפוטנציאלי שיכול להיגרם לו, כגון האפשרות לגנוב מידע סופר רגיש, שיגרום להשלכות מרחיקות לכת בארגון וליצירת נזקים פיננסיים משמעותיים. בשלב התשיעי, לאחר שאקר השיג את מטרותיו, הוא ירצה להסתיר ראיות לפעולות שלו. לדוגמה, הוא ימחק קבצי לוג שמתעדים פעולויות בשרת. דוגמה נוספת יכולה להיות מחיקה של סקריפטים או תוכניות ז בשלב העשירי והאחרון, הפנטרשן טסטר מייצר עבור הארגון דוח מפורט של כל הממצאים שמצא, הכוללים את רשימת הפגיעויות, רמת הסיכון שלהם לארגון, והמלצות כיצד לטפל בהם. כעת שסייענו למפות את שלבי העבודה של האקר, יהיה לנו הרבה יותר פשוט ללמוד את הפרטים ולהבין לאן הם משוייכים בתמונה הרחבה והכוללת. מכיוון שיש המון פרטים, ניתן לראות תופעה שחוזרת על עצמה בקרב התלמידים שלומדים את תחום הפריצה. נותנים להם אתגר פריצה כחלק מתהליך הלימוד, והם לשנייה מאבדים את זה. רגע, מה אני צריך לעשות? ממה אני אמור להתחיל? יש כל כך הרבה דברים שלמדנו, אז מה עושים? מה רלוונטי לעכשיו? מה אני יכול לשים בצד? כי יהיה רלוונטי רק להמשך. בקיצור, הם מאבדים ידיים ורגליים. לשם כך החלטתי להקדיש שיעור נוסף בהקדמה לקורס של פנטרשן טסטינג שמטרתו ללמד אתכם כיצד לנהל את המידע שאתם למדים. שכאשר תיתקלו באתגר פריצה במסגרת הלימוד תוכלו כמו מומחים לשלוף את ארגז הכלים המדויק שלכם לאותו שלב נקודתי במשימה. לכן חשוב, אולי אפילו היית אומר קריטי, שתקפידו מאוד על התיעוד של השיעורים שנלמד. כיצד לטייל בצורה נכונה, את זה נלמד בשיעור הבא. כדי שלא תחמיצו את ההדרכות הבאות, תירשמו ברגע זה לערוץ ותלחצו על הפעמון. הרישום לערוץ לגמרי בחינם ותוכלו לבטל אותו בכל זמן שתרצו. אם הסרטון עזר לכם, אשמח אם גם תוכלו לגמולי בחזרה בשני דברים קטנים שיעזרו לי לקדם את הערוץ. א', תעשו לייק לסרטון. ב', תכתבו למטה תגובה כלשהי, בין אם זו שאלה, בקשה, או סתם לתת לי פידבק אם הסרטון עזר לכם. תודה רבה חברים, נתראה בסרטון הבא.